טוב, שלום לכולם, אתם נמצאים בחדשות הניוז. היום נדבר על הנושא השמש. אנחנו לפעמים חושבים שהשמש היא לא חזקה. אין דבר כזה. השמש ממש חזקה. לדוגמה, היום לא שמתי קרם הגנה, כי הייתי בבריכה כל היום וחשבתי, אני לא צריכה קרם הגנה, אני גם ככה בבריכה כל היום, אז מה הטעם? אם כן, אני בים המלח. אז מה הטעם שאני אשים קרם הגנה אם אני אפילו לא בחוץ, אני בתוך, אני צוללת, זה לא יעזור לי. אז אני לא צודקת, אני טועה. אבל עכשיו אני אדבר על דברים שאני כן צודקת. השמש תמיד חזקה. אפילו בחורף אנחנו חייבים לשים קרם הגנה. בחורף אתם מבינים. מה זאת אומרת? אם אני אומרת בחורף, זאת אומרת שבקיץ זה לא כן או לא אני מתלבטת, חובה. אם זה בחורף, לפעמים אפשר להתלבט, אבל לא כדאי. אני רוצה להגן עליי, על עצמי, אם אני רוצה, אז אני תמיד אשים קרם הגנה. כמובן שאני עכשיו, לא שלא רציתי להגן עליי או משהו, אני פשוט ישבתי כל היום בבריכה. אז כאילו חשבתי שאני לא צריכה קרם הגנה. אם כן, למה אני בים המלח? בגלל שלאמא שלי יש יום הולדת והחליטה שהיא רוצה לעשות במקום בבית בים המלח. כל יום תשימו קרם הגנה. קרם הגנה זה משהו שפשוט יציל לכם את החיים. קרם הגנה לא רק לשים, לא כדי אם אתם לא רוצים להשתזף. זה לא קשור. אתם תשרפו מהשמש. אם תשימו קרם הגנה, אז תשספו. אם לא תשימו קרם הגנה, אז תשרפו. כמוני. אני בטוחה שאתם תרצו אחרי זה לשים קרם הגנה. קרם הגנה מציל חיים, קרם הגנה עוזר, ואז לא יכאב לכם. לי לא כואב, כי שמנו קרם ישר. אז אם כן, בואו נדבר על דבר אחר. אם כן, במקרה שכחתי לשים קרם הגנה, אני לא פשוט יושבת ואומרת, אוי, זה יעבור לי עוד מעט. לא! אני חייבת ישר לקחת קרם נגד כוויות. אפילו אם השתזפתם זה בסדר, אתם השתזפתם, לא נשרפתם. אם נשרפתם, לוקחים את הקרם הזה, תמיד לוקחים אותו לאילת, לים המלח, למקום שחם בו, ואתם תדעו שבסוף תשספו או תשרפו. אז אם נשרפתם, לוקחים את הקרם נגד כוויות, שמים פה, ואז זה עוזר. לדוגמה, אני עכשיו שמתי, היינו בארוחה של המלון, אני שמתי לפני הארוחה, וזהו, עכשיו בכלל לא כואב לי, אני עושה מה שבא לי, איך שבא לי. אז כן, אני ממליצה לכם. לסיכום, שמש היא חזקה, ואף פעם אל תחשבו שהיא לא חזקה, כי היא תמיד חזקה. נתראה בסרטון הבא, תירשמו לערוץ, לי הכל אפשרי, ביי! אתם הייתם בחדשות הניוז.